מי אתה, דניאל ספיר? אני דניאל, ירושלמי, גר בעין כרם, נשוי עם 4 ילדים. אני מנכ"ל של קבוצת תקשוב, קבוצה של חברות שמעסיקה 10,000 עובדים. מה למדתי? למדתי תואר שני, נקרא IMBA, מנהל עסקים, התמחות למנהלים, תואר מצוין. הקריה האקדמית אונו, איך הכל התחיל? חבר התקשר אליי ואמר לי, נפתח מסלול למנהלים בכירים שבדיוק מתאים לך, בוא ללמוד איתי. איך היית מתאר במשפט אחד את תקופת הלימודים באונו? התקופה הייתה מאושרת, התקופה מאוד מאוד מהנה לי וגם לכל מי שהיה איתי בכיתה. מה זה בשבילך מרצה לחיים? מרצה שהצליח להטביע חותם, להשפיע, לתת לי כלים. האם היה מרצה אחד שנקשרת אליו במיוחד? כן, הייתה מרצה כזאת אחת, דוקטור דינה ניר, מרצה מצוינת לניהול מסע ומתן, אליה אני נקשרתי במיוחד. מה גרם לך להיקשר דווקא למרצה הזה? אני מחשיב את עצמי למומחה לניהול מסע ומתן. דינה, או דוקטור דינה ניר, הצליחה לפתוח לי את היריעה לגבי שיטות ותהליכים, נתן לי תחושה שאני משתפר. לא קיבלתי אצלה 100, קיבלתי 90 אצלה. ערערתי על הציון והיא נתנה לי הזדמנות. והגשתי את העבודה פעם נוספת, ובאותה שאלה שנכשלתי בפעם הראשונה, נכשלתי בפעם השנייה וקיבלתי 90. אני הבן אדם הראשון בעולם שערער ולא הצליח לשפר לעצמו את הציון, אבל 90 זה שואף ל-100. היא שולטת בכיתה בחן. דינה הצליחה לחבר את שלל הדעות ושלל הניסיון שהיה בכיתה, זה לסדנה לומדת ומפתחת שכולם נורא גם למדו בה, אבל לא פחות חשוב גם נהנו בה. דינה, מה העניינים? איזה יופי לראות אותך, מה העניינים? שלום לך. עוד מעט. רואים כמה היא מרשימה? היה מאוד מרגש. תודה על המילים המאוד משמעותיות. באמת המטרה של כל מרצה זה להשפיע על הסטודנטים ולצאת עם תובנות שהם יכולים לקחת אחר כך לחיים. ואני מאוד שמחה שככה אתה חווית את הקורס. אתם הייתם קבוצה יוצאת מן הכלל, ואתה במיוחד היית שם מנהיג משמעותי. אתה באת עם כל כולך, רצית ללמוד, להבין, להתפתח, והשקעת. לא משנה כמה מסעים ומתנים עשיתי ב-25 שנה האחרונות, קיבלתי עוד כלים וחידדתי את הכלים הקיימים, ויצאתי מהקורס הזה מאוד מאוד מאושר. בזכותך. וואו, תענוג. המרצה. תודה, תודה רבה, זה מאוד מרגש. זה הייעוד שלי בחיים, באמת להגיע לסטודנטים ולהשפיע עליהם ולאפשר להם לעשות את קפיצת המדרגה הזאת. אני מאוד גאה, באמת גאה בך ביכולת. אני אשמח לתקן את הציון, אם אפשר. לא מאוחר מדי לתקן לי את הציון. עוד לא מאוחר מדי, אתה אומר. אף פעם לא מאוחר מדי. לא, 90 זה נראה לי ציון יפה. זה מהגבוהים שלי.